שלום, הסרטון הבא על תורים מספריים, נעסוק בו במבחן השוואה 1 ובמבחן השורש. התרגיל הוא בדוק את התכנסות הטור, n שווה 1 עד לסוף של 1 בחזקת n ועוד 2 בחזקת n ועוד 1 ועוד e בחזקת n ועוד 2 ועוד 3 בחזקת n ועוד 3 חלקי פאי בחזקת n מינוס 4. טוב, אני פה, הטור הזה מתכנס, ובואו נראה לכם למה. בואו נסתכל על האיבר הכללי ככה בטור שלנו. אני שם לב שבמונה הקטע הדומיננטי במרכאות ביותר זה ה-3 בחזקת n. כל האחרים זה בסיסים שאומנם גדולים שווים מ-1 אבל הם קטנים מ-3. e זה 2.718, 2 ברור, 1 ברור. לכן אני הולך להגיד שכל המונה הוא קטן שווה מ-3 בחזקת n כפול כמה גורמים שיש לי פה, כן? ואז נראה איך אנחנו מתגלגלים משם. אז אם אני מסתכל טוב פה, קודם כל בוא נפתח את ה... נוריד את המספרים בתור מקדמים אחורה. 2 בחזקת n ועוד 1 זה 2 כפול 2 בחזקת n, פה זה e בריבוע כפול e בחזקת n, ופה זה 3 בחזקת 3 כפול 3 בחזקת n. אוקיי, למטה השארתי. זה בשביל לראות את המקדמים, זה כמה פעמים כל גורם מופיע. עכשיו, אמרתי ש3 בחזקת n הוא הדומיננטי מכולם, לכן אם אני אחליף את כל האיברים ב3 בחזקת n, מן הסתם הגדלתי. אז בואו נראה כמה אני צריך להכפיל את זה. 3 בשלישית זה 27, e בריבוע קטן מ3 בריבוע נגיד, כי e קטן מ3, אז 27 ועוד 3 בריבוע זה 36, עוד 2 מפה זה 38, ועוד 1 מפה זה 39 כפול 3 בחזקת n, מגדיל לי את המונה פה. עכשיו, את המספרים, פאי במינוס 4, שזה פאי ברביעית במונה, כפול 39 אפשר להוציא החוצה, ו... בעצם בשביל ההתכנסות או התבדרות, בגלל שהביטוי המקורי שלי קטן שווה מספר כפול הביטוי הזה, n שווה 1 עד אינסוף של 3 בחזקת n חלקי פאי בחזקת n, אז אם נוכיח שכאן הטור הזה מתכנס, אז ממבחן השוואה הראשון, משהו שקטן ממשהו שמתכנס והוא חיובי, הוא מתכנס. כן, זה יהיה מבחן השוואה 1. שאלה היא למה 3 בחזקת n חלקי פאי בחזקת n הוא מתכנס, אז קודם כל, אני יכול להוציא, כן, להוציא את המעריך שלי החוצה על שניהם, כי שניהם זה בחזקת n, ואז יש לי שתי אופציות, או שאני אומר שזה מתכנס כמנה של טור גיאומטרי, מנה קטנה מ-1, כי פאי זה בערך 3.14, בכל מקרה זה גדול מ-3, אז יש לי פה ביטוי 3 חלקי 3.14 שקטן מ-1 בחזקת n, זה מנה קטנה מ-1, בין מינוס 1 ל-1 של טור גיאומטרי, ואז אני יכול להגיד שהטור מתכנס, ולכן ממבחן השוואה 1, גם הטור המקורי שלנו מתכנס. אוקיי, אבל אני אלך כאילו יותר קשה, רק בשביל להגיד מילה על מבחן השורש, אז בוא נזכיר את מבחן השורש. הוא אומר את הדבר הבא, קח את האיבר הכללי שלך, שים עליו ערך מוחלט, ותוריד שורש שני. אם יש לדבר הזה גבול, אז ככה, אם הגבול קטן מ-1, הטור מתכנס, אם הוא גדול מ-1, הטור מתבדר, ואם הוא שווה 1, המבחן לא הצליח, זאת אומרת, צריך לעשות משהו אחר. במקרה שלנו, זה האיבר הכללי, 3 חלקי פאי בחזקת n, שוב, המספר לא משנה לי את ההתכנסות או את ההתבדרות, אז אם אני מכפיל במספר את הטור שלי, אז בוא ניקח את האיבר הכללי ונוריד עליו שורש שני. בגלל שהכל פה חיובי, ערך מוחלט לא ממש חשוב, שורש שני על בחזקת n זה פשוט 1, אז יצא לי 3 בחזקת פאי, 3 בחזקת פאי, שוב, פאי זה 3.14, זה משהו שהוא קטן מ-1. קטן מ-1 זה אומר לי שהטור המקורי שלי מתכנס, ואפילו בהחלט. הכל פה חיובי, אז זה ברור, וגם מבחן השורש מדבר על התכנסות בהחלט. אז זהו, אז כאן אנחנו בעצם סיימנו, כי הטור הזה, סליחה, הטור המקורי, הטור כאן מתכנס בהחלט, אמרנו במבחן השורש, ולכן במבחן השוואה הראשון, גם הטור המקורי שלי מתכנס. זהו, כאן אנחנו סיימנו, ושיהיה הרבה בהצלחה.